לי יריב מן. בשנים האחרונות אני עובד עם החברה הבדואית בנגב. המטרה בעצם לצמצם את אי השוויון בין הקהילה הבדואית בנגב לבין כלל החברה הישראלית ולשלב את האוכלוסייה הזאת בתוך הכלכלה והחברה במדינת ישראל. אני למעשה בעצם שותף בפרויקט שהתכלית שלו הוא להגביר את הפעילות הממשלתית שכוללת היבטים של חינוך, רווחה, תעשייה, כלכלה, תעסוקה. והמטרה היא בעצם לשפר את המצב של הקהילה ולעשות כל דבר כדי לפעול למען רווחה וכלכלה טובים יותר. תוכנית חומש של פיתוח כלכלי חברתי. במסגרת התוכנית הזאת השקעה ברשויות המקומיות הבדואיות מתוך כוונה לייצר יותר שירותים לאזרח ולייצר קשר ישיר בין קבלת שירותים של האזרח בחברה הבדואית לבין המנהיגות המקומית. אנחנו החלטנו בעצם בתוכנית הזאת לשנות את כללי המשחק, לתקצב לעצמנו את הרשויות המקומיות עם תוכנית מבוקרת. הכוונה היא ליצור יחסים חדשים בין הממשלה לשלטון המקומי ולאפשר הרבה יותר ביזור, הרבה יותר כוח לשלטון המקומי ולאפשר להנהגה המקומית לבחור את הדרך שלה. אני לא לוחם לבד בשטח, אלא יש איתי אנשים שנמצאים עכשיו בעוד עשרות ובעתיד מאות זירות אחרות ויש בינינו קשר משותף. ברמת העבודה שלי היומיומית, כל התלבטות שיש לי לגבי החברה הבדואית, אני מתייעץ עם מחמוד אלעלוש, שהוא בן הקהילה הבדואית, ומבחינתי מורה דרך חברתי. שיח שלי עם רוני מתנועת אור, וההיבט הזה הוא מאוד חשוב, כי ברגע שאנחנו מדברים על חזון כללי למדינת ישראל, אבל חזון במיוחד שמתמקד בנגב ובגליל, המקום שלי פה הוא לשאול מאיפה הבדואים בסיפור הזה, אוקיי? זה ברמה מסוימת אני מצליח להביא גם את העבודה המקצועית שלי לאיזה לבל אחר, שהוא של שינוי תודעתי על החברה הישראלית. אני מאמין שאם החברה הבדואית תחוש חיבור למדינת ישראל, אנחנו נהיה במקום שבו אנשים ירצו לחיות בחברה הזאת וירגישו חלק מהכלל הישראלי ומהסיפור הישראלי. זה הממלכתיות, זה הפרקטיקה, ואני קם כל בוקר עם התחושה הזאת, וזה היום-יום שלי, זאת העבודה שלי. מאוד מסמלת בשבילי איכות ומקצועיות ושליחות.